טוב, אנחנו עוברים ספר לספר ירמיה, שבעצם יחד עם יחזקאל ועזרא מייצגים את ספרות הנבואה לקראת הבחינה. ירמיה פרק א', אנחנו מגלים נביא שמגיע לא מן המיינסטרים, לא מהקבוצה בירושלים, אלא מגיע מהנתות, מארץ בנימין, שבט פחות חשוב, מקום פחות חשוב, וירמיה מנבא במשך 41 שנה, מ-627 עד 586 לפני הספירה. איזה תאריכים חשובים יש לנו בתקופה הזאת, אבי? יש לנו גלות קטנה, גלות יוחין 597 לפני, מה אתה יכול לספר על הגלות הזאת? שבעצם זו גלות של האליטה, שרק חלק מהעם, דלת הארץ, זה החלק שנשאר בארץ, ולחלק כל השירים הם בעצם ירדו למצרים. אוקיי, רגע, יש לנו גלות האליטה 597 לפני הספירה, זה גם גלות לבבל. מי שמעוגלה זה יהויכין כמובן, מצרים זה הקבוצה שנשארה אחרי זה עם גדליה, אחרי גדליה, אחרי רצח גדליה. יש לנו את גלות האליטה, גלות ה-VIP, הסירון העליון, החרש והמסגר, יש לזה המון המון שמות. בין 8,000 ל-10,000 אנשים חשובים, המלך, אשתו, הסריסים, האנשים החשובים שהם יוצאים לגלות. מה קורה בימי הושיעהו, מה קורה ב-622 לפני הספירה? יש את הרפורמה, רפורמה הושיעהו, שבעצם על עכשיו כל המלכים הקודמים בעצם חטאו גם מבחינה מוסרית ובעיקר גם מבחינה דתית. בעצם הארץ הייתה מלאה במזבחות ועבודת אלילים, ובעצם ישיעהו ובמות, במזבחות, ובעצם ישיעהו לאחר מציאת ספר דברים, שזה ספר שיש בו הרבה עונשים לכל מי שלא בעצם מציית לחוקים של עבודת האל. הוא בעצם מבין שהארץ, שיש בה המון עבודה זרה במלאכה שלו. הוא בעצם מתחיל בריכוז הפולחן. רפורמת ריכוז הפולחן 622 לפני הספירה. מה שאתה נתת זה הפתרון בעצם הביקורתי, שמה שנמצא, הספר שנמצא הוא ספר דברים או חלק מספר דברים, מבחינת הגישה המסורתית כמובן זה ספר התורה כולו, ובעקבות זה רפורמת יהושיהו, רפורמת ריכוז הפולחן, גם אהבת הפולחן הזר וגם פולחן, מה שנקרא אותי ורק אותי במקום אשר יבחר, שזה רק של אלוהים בבית המקדש. אירוע נוסף שבעצם סוגר את ימיו של ירמיהו זה 586 לפני הספירה, שזה מה? הגלות הגדולה. הגלות הגדולה, גלות בבל, שקורית בימי צדקיהו. הגלות כמובן קורית בחודש החמישי, שזה חודש אב, החודש הראשון בתנ"ך זה חודש ניסן, שקשור ליציאת מצרים, חודש החמישי זה חודש אב. בסופו של דבר יש גם מספר תאריכים אחרים, יש לנו י' בטבת, שזה תחילת המצור, שזה בעצם החודש העשירי. יש לנו את החודש הרביעי, שזה י"ז בתמוז, בקיעת חומות העיר, איזשהו תהליך של כיבוש העיר ירושלים. וירמיה בעצם נמצא בכל התקופה הזאת. רוב נבואותיו יהיו נבואות פורענות, נבואות שליליות, חלקן תהיינה נבואות נחמה, אבל לפני זה צריך לראות איך הוא נבחר להיות נביא. אז איך נביא הופך להיות נביא? איפה סצנת הדפוס שיש לנו פה? בעצם שאלוהים בעצם נביא, הופך להיות נביא בתנ"ך, יש בעצם מאפיינים לכך. בעצם בהתחלה יש את הציווי, את המינוי של אלוהים. מה המינוי של ירמיה? בעצם אומר לו, עוד שהיית בבטן של אמא שלך, בעצם אני ציוויתי כבר, החלטתי שאתה תהיה הנביא. בטרם הצורך בבטן ידעתיך, או בטרם תצא מרחם מקדשתיך, יש לנו פה. הוא מקדיש אותו בעצם לנביא כבר. יפה, ומה חשוב לגבי ירמיה? נביא לגויים. הוא לא נביא רק לעם ישראל ולממלכת יהודה ולממלכת ישראל. הוא נראה גם בהמשך שהוא ינבא לעוד עמים. יפה מאוד, מצוין. אז יש לנו צו המינוי. איך מגיב ירמיה? יש בעצם, בשלב השני זה בעצם ההתנגדות של הנביא. מה הוא אומר? הוא בעצם הוא חושב שהוא לא מספיק טוב. אוקיי, יש לנו את האמירה, כי נער אנוכי, נער, מה משמעות המילה בתנ"ך נער? נער בעצם, הוא עוד לא מוכן, הוא אומר בעצם ש... אוקיי, עוד לא מוכן מבחינת הגיל, כן, או מבחינת הניסיון, זאת אומרת, זה גם מבחינת גיל, זה לא מתאים, חסר ניסיון. נער בתנ"ך זה גם משרת, זאת אומרת, המעמד של הדמות הוא מעמד פחות טוב, כמו שמואל שהיה נער של אלי, ואלוהים כמובן מסיר את ההתנגדות שלו למינוי ואומר, אל תאמר נער אנוכי, כי על כל אשר השלחך תלך, ואת כל
אשר הצוותך תדבר, אל תירא מפניהם, כי איתך אני להצילך, נאום אדוני. בעצם אלוהים מעודד אותו. עכשיו, יש איתי את העידוד במילים, ויש לנו גם איך אלוהים מאוד מעודד אותו. בעצם במתן אותות, בעצם. יפה. מה עושה פה? בעצם יש לנו פה את חזון עץ השקד. לפני חזון עץ השקד, וישלח אדוני את ידו, ויגאל פי. בעצם כדי... מה זה סמלי. יפה, מה זה סמלי? על הפה של בעצם כאילו. מה השליחות של ירמיה? בסופו של דבר ירמיה מקבל שליחות, ראי התקדתיך היום הזה על הגויים ועל הממלכות, לנטוש ולנטוץ ולהביט ולהרוס, לבנות ולנטוש. יש לנו שישה פעלים, מה אפשר להגיד על שישה פעלים? בעצם יש לנו בעצם ריבוי יותר של פעלים במובן שלילי, מאשר במובן חיובי. זה בעצם מראה על כך שירמיה בעצם ינבא יותר נבואות פורענות מאשר נבואות נחמה. מצוין שהנבואות הנחמה בעצם תבואנה אחרי נבואות הפורענות. קודם כל יהיה את החורבן, יהיה לנו את החטאים ואת העונשים. בסופו של דבר יש לנו בהמשך החומר, בירמיה למד א', זה אמנם לא נמצא בחומר לבגרות, אבל את הנושא של הברית החדשה. יפה מאוד, מצוין. שישה פעלים פליליים, סליחה, שישה פעלים שליליים. ויש לנו שני מראות שרואה ירמיה. מה זה המראה הראשון? מראה, בעצם זה מראה עץ השקד. בעצם אלוהים מראה לירמיה מקל של בעצם עץ השקד. והוא שואל את ירמיה בעצם איזה ענף זה, איזה עץ. ומה אתה רואה? כן, וירמיה בעצם אומר שהוא רואה מקל של עץ שקד. זה מאוד. וזה בעצם בא להראות ש... עצם כך שירמיה בעצם הוא זיהה איזה סוג עץ זה, זה אומר לכך שזה אומר שהוא מתאים בעצם לתפקיד. יפה מאוד, שהוא גם מתאים לתפקיד, שהוא גם נביא אמת, מצוין, יפה מאוד. ומה זה מראה על אלוהים? ויאמר אדוני אליי, היטבת לראות כי שוקד אני על דברי לעשותו. מה זה שוקד? שקד, שוקד זה משחק מילים כמובן. שבעצם אלוהים, כאילו... על מה אלוהים שוקד לעשות? הרי בדרך כלל תלמיד שלא שוקד על לימודיו זה תלמיד שלומד. אבל על מה אלוהים שוקד? מה התוכנית של אלוהים? מה אלוהים הולך לעשות בסוף ימיו של ירמיה כנביא? מה הולך לעשות לעם? אוקיי, אז שוקד אני על דברי לעשותו, בעצם זה העניין של החורבן. החורבן שהולך להיות, אנחנו גם רואים את זה לפי המראה השני. שום ואי דבר אדוני אליי שנית לאמור, מה אתה רואה? ואומר סיר נפוח, או הסיר או הסירה הקוצנית, הצמח, מצפון תיפתח הרעה. כלומר, מה הולך לקרות לעם? בעצם תהיה בעצם פה איזה מלחמה, איזה... ומי האויב שיגיע? זה אומר שכאילו יש הסרט צפי הצפון בעצם? לא, יש לנו מצפון תיפתח הרעה, זה כבר אחרי גלות ממלכת... ישראל, שזה 722 מסרה, מצפון תיפתח הרעה, יגיע האויב מצפון, האויב כמובן זה הבבלים. אותם בבלים יגיעו, ובעצם יש איזשהו רעיון, נתנו איש כיסאו פתח שערי ירושלים, כאילו הם שמים את כיסאות המלכים בכניסה לפתח העיר, ואז זה מראה על השליטה שלהם. וכמובן שאלוהים בעצם מתעסק ולהגיד לירמיה, אתה תשפוט את העם, אתה תגיד לעם את הדברים הקשים, אני אהיה איתך, אני לא אעזוב אותך, ולא יוכלו לך, ונלחמו אליך ולא יוכלו לך, כי איתך אני נאום אדוני להצילך. זאת אומרת, אני איתך בנבואה, הנבואה תהיה כמובן נבואה קשה, נבואת פורענות, עמים שיגיעו לפה לכבוש את הארץ, ואתה צריך לעמוד מולם כמו חומה בצורה. אז זה הפרק הראשון, שזה הפרק שמכיר לנו את ירמיה, מכיר לנו, חשוב מאוד מאוד להבין שבעצם ירמיה כנביא הוא מלווה את התקופה ההיסטורית, שמה שמופיע בסוף ספר מלכים, פשוט זה זווית אחרת של ראייה, זה גם דרך אחרת של כתיבה, נבואה היא שפה קצת יותר מורכבת. יש לנו פה את הסמליות של מראה השקד, יש את הסמליות של הנגיעה על הפה שמאפשרת לירמיה לדבר, הסיר, והנבואות הבעיקר שליליות לעומת הנבואות החיוביות שיקרו. יש פה גם סדר, קודם כל שלילי, ואחרי זה חיובי. עד כאן.